זה הלך למקום פחות טוב. ראיינו בסוף שבוע, ואז כשביקשו, אז אמרנו נעשה מסיבת עיתונאים משותפת. אני רוצה לומר לכם שאני מודה לבורא עולם שיש לי חבר טוב כמו גל הירש, שהוא גם שכן פה, שהוא בקורונה עזר לנו הרבה כשאחרים פחות רצו לעזור, והסתכלו על הציבור החרדי כציבור לא מן המניין. כשהוא ביקש ממני, אמרתי בוא נעשה יחד הודעה משותפת, ותכף אתם תשמעו על מה ולמה. אני מודה לו על כך, אבל בראשית דבריי אני רוצה להודות לבורא עולם. תמיד בהסתרה צריכים להסתכל על האור. זה היה יכול לגמר אחרת. עירחנו וידענו שהמחבלים נמצאים בשטח, הבנו את הדבר. ידענו, לא יכלנו לדבר, אבל בתקשורת אמרתי לכם ביום חמישי בערב שאתם תשמעו דברים. אתם כבר היום יודעים איך הם נכנסו לעיר. אתם מבינים שבעיר כזאת גדולה, שמירה בכניסה כזאת או אחרת, עם עיר של 60 אלף תושבים, לא בדיוק זה הסיפור. אבל פחדנו יותר על עיר עם כל כך הרבה ילדים, למעלה מ-60% ילדים, שהמחבלים נמצאים בתוכנו, בקרבת מקום. אני מודה לבורא עולם על השמירה שהוא שומר עלינו ושהוא עוזר לנו. הכל כתוב מלמעלה. אני רוצה להודות לכוחות הביטחון. אין לי מילים. להודות לצבא, למשטרה. הם היו איתנו בכל דקה נתונה. מאוד מאוד קל לצעוק עליהם או לגדף. בדקות כאלה קשות צריכים להיות יחד, להשאיר הכל מאחורה. והם עשו את זה בטוב טעם. אני רוצה לומר לכם, כשהתחבקתי הבוקר עם החיילים שתפסו את אותם מרצחים, הדבר הראשון שהם ידעו לומר לי, שבמהלך כל השבת מאות תושבים הוציאו להם אוכל, דאגו להם לשתייה, מי כעמך ישראל, לראות את האחווה ההדדית, איך שכולם שותפים בעת צרה. הלוואי ואם הדבר הזה ייצא, שנוכל תמיד לחיות יחד בשלום, ונסתכל על הכוס, על החצי כוס המלא ולא הריקה. היה לי סבא רבי אלימלך מליז'נסק, והוא אמר, אדר אבא, תן בליבנו שנראה כל אחד מעלת חברו ולא חסרונו. בואו נסתכל על הטוב שבנו, ויש הרבה כזה. עוד פעם תודה לכולם, ובעיקר לתושבי העיר. אני רוצה לומר לכם, כמות המתנדבים, כמות העובדים סוציאליים, הפסיכולוגיים, אבל בעיקר התושבים שמתנדבים באיחוד הצלה, במד"א, במשטרה, בקב"א, בזק"א, הם מתמודדים בבית עכשיו עם הילדים, עם אנשים יחד איתנו, עם עובדי העירייה, אבל הם עשו דבר שאין למעלה מזה. כל זה מאחורינו. עכשיו אני רוצה להודות לידידי גל הירש. אני חושב שאתה איש גדול, אין הרבה אנשים כמוך. אני ראיתי את זה בקורונה, ואני עכשיו רואה את זה יותר מתמיד. לא אכפת לך כלום, חוץ משיהיה טוב לעם ישראל. תאמר את המילים שלך. שלום לכולם. עברנו סוף שבוע קשה מאוד בעיר אלעד, באזור ובמדינת ישראל בכלל. הלב יוצא ונקרא לנוכח המחיר הכבד ששילמנו בגל הפיגועים האחרון בכל רחבי ישראל, ולאור מה שעברנו כאן בעיר אלעד. אני מבקש ראשית בשם חבריי תושבי העיר אלעד להודות לכוחות הביטחון, יישר כוח לשירות ביטחון כללי, לצבא הגנה לישראל, למשטרת ישראל, לכוחות הביטחון כולם, על מה שעשיתם כאן, על כך שלחדתם את המחבלים, ועל מה שאתם עושים לילות כימים ללחימה בטרור. אני מכיר את הלחימה בטרור באופן אישי שנים רבות, עוד מנעוריי ועד היום. אני יודע שלא לעולם חוסן, אבל הנחישות שלנו וההתמדה שלנו והיכולת שלנו להלום מסביב לשעון בארגוני הטרור הם שמאפשרים לנו לדאוג שבמדינת ישראל יהיו תלמודי תורה ואומת סטארט-אפ ותיירות ותעשייה ומדינה משגשגת. זה בזכותם של כוחות הביטחון, כי לצערנו לנצח תאכל חרב, ואנחנו צריכים להיות נחושים היום ותמיד. אני כאן אחרי הפיגוע כיוון שכל ישראל ערבים זה לזה. אנחנו שנים חיים על אתוס המאבק, וכך נכון שיהיה. אנחנו נאבקים על זכותנו על הארץ הזאת ועל המולדת, אבל לצד אתוס המאבק צריך להיות אתוס של ערבות הדדית והתנדבות. המלחמה נגד החוליה שביצעה את הפיגוע כאן תמה, וטוב ששמנו את ידינו על המרצחים. עכשיו מתחילה מלחמה קשה לתמיד של המשפחות של הנרצחים. 16 יתומים נותרו בלי אבא. אבא לא יחזור הביתה. כאן הם נרצחו. אני מבקש מעם ישראל להצטרף אליי. אני אומר אחריי, תרמתי ראשון. אנחנו מקימים קרן לרווחתם של היתומים שאבותיהם נרצחו בפיגוע הזה.
מדובר ב-16 ילדים, בשלוש משפחות. אנחנו צריכים לדאוג לרווחתם מדי חודש, אנחנו צריכים לדאוג שיהיה להם חינוך הטוב שבטוב, אנחנו צריכים לדאוג שעם ישראל ידאג שבעזרת השם בבוא תהיה בת מצווה ובר מצווה והכנסת קלה וחופה ומצוות. ואת כל זה ברווחה. הם שילמו את המחיר הכבד ביותר. אז אני אומר שוב, אחריי יש קרן שברשות ראש העיר, הרב פרוש, חברי הטוב, הקמנו, ואפשר להגיע אליה מיד דרך הרשתות, ואני מצפה לכך שנוכל לנהל קרן שתדאג ליתומים האלה ולכל המשפחות, שאנחנו ביחד, כל עם ישראל, שום דבר לא יכול להכריע אותנו. וכמו שהיינו יחד בקורונה, הייתה בינינו ראות אמיתית, ממש כאחוות לוחמה. ככה אנחנו יחד נגד הטרור, וככה אנחנו בכל מצוקותינו. תודה רבה לכם.